אם אתם רוצים לכתוב נוסחה יפה כזאת של אינטגרל, של שורש, של כל דבר כזה שתרצו, בתוכנת האקסל נותנת לכם הוספה של משוואה. התפריט הזה מתחלק לשניים, החלק העליון או החלק התחתון. החלק התחתון לוקח משוואות קיימות, הנה כאן, אתם יודעים מה, רגע, אני אשים לכם את זה, שתוכלו באמת לראות, כאן, עם הימיני בעכבר. זה המשולש, יש כאן A שווה פאי R בריבוע, או נושא של ניוטון, סקום, טור פוריה, פיתגורס, בוא ניקח פיתגורס. אז קיבלתי, והנה כאן, רואים כאן, אני יכול ללכת ולכתוב בתוכו את הטקסט עצמו, A בריבוע ועוד B בריבוע, רק כאן משום מה זה קצת מתכווץ, צריכים קצת למתוח. זה הנוסחה של פיתגורס, כל מי שמכיר. סכום הזוויות במשומש, זה זווית אחת, נניח שזאת 50 בריבוע, שווה ל ועוד, וכן הלאה, אתם יכולים לכתוב את המספרים, קצת קשה לסמן, 33 בריבוע, תחשבו כמה זה יוצא, שורש, זה בדיוק יהיה הערך של הזווית השלישית. אם אתם רוצים לכתוב את הנוסחה, לא בצורה שכזאת, אז לכו לאותה נקודה, אבל לא למשולש הפעם, על הצורה עצמה. וכאן נפתח לכם למעלה כל האפשרויות האלה. אתם רואים, יש פה ליין שלם, איזה נוסחה אתה רוצה למה, נניח אני רוצה אינטגרל, יש לי כאן כל מיני סוגי אינטגרלים, אינטגרל רגיל, אינטגרל כפול, רק את המשוואה בתוכו, מלמעלה ולד למטה, בוא נגיד את זה. ניקח את האינטגרל הזה, גם כאן צריכים קצת לפתוח, ואתם צריכים לרוץ בין האפשרויות השונות. אתם יכולים בעזרת טבולטור, א', לקפוץ בין המשוואות, ובתוך המשוואה, ברגע שנגעתם באחד הפרמטרים, הטאב עובר בין האפשרויות, או גם החיצים במקלדת, ככה יכולים לעבור ימינה ושמאלה בין הצורות השונות. אז בואו נראה. אז אני מתחיל אינטגרל מ-2 עד, אם החץ למעלה למטה, אני ככה זז לי. נו, תהיה נחמד. עד אשר אני, צבעתי אותו כמה, מ-2 עד 5, והנוסחה שלי, עוד פעם עם החיצים אני מטייל לי, כמובן שאני יכול לקחת את העכבר ולעמוד כאן בתוך הריבוע ולסגור עניין, של 3x בריבוע, את הריבוע כבר נעשה, מינוס 4y. y. גם ה-x לא כך יצא לי, אני הייתי בעברית. אוקיי. לגבי ה-y בריבוע שלנו, פשוט נסמן אותו, ובבית יש לכם כאן, אין כאן את הריבוע, אבל במסגרת הגופן, פה, יש לכם קו כתבי לי. אז יש 3x בריבוע. והנה יש לכם את הנוסחה המכובדת הזאת, האינטגרל של תתתה ממספר 2 עד מספר 5. אם אנחנו רוצים להשתמש בסימנים מיוחדים ככה שיש למעלה, אני לוחץ על הצורה עצמה, וכאן יש לכם את כל הצורות האלה. שורש, רואים כאן משולשים כאלה, כל הדברים, צלזיוס, פרנהייט, כל מיני סימנים מיוחדים. אתם יכולים לפתוח ולקבל עוד סימנים שכאלה. אז אם יש לכם עניין להשתמש במתמטיקה בסיסית, הוא קורא לזה, באחד מהסימנים, אותיות יווניות, אז בואו נתחיל את הכל מהתחלה. יש במערכת עוד הרבה סימנים מיוחדים שאתם יכולים להשתמש בהם. איך אני מוצא אותם? אני לוחץ כאן על הוספת נוסחה ופותח פה את האפשרויות. וכאן אתם יכולים לראות שיש כל מיני סוגים שונים. למשל, מתמטיקה בסיסית, כל מיני סימנים שכאלה, של פרנהייט וצלזיוס וגדול שווה, נניח, אתם רוצים גדול שווה, בבקשה, כותבים, הנה כאן, הוא פתח את המשוואה הזאת, הגדול שווה נמצא שם באמצע, ותכתבו, x גדול שווה ל-5. בוא ניגע רגע בחוץ, אני גם יכול כמובן להגדיל כאן את האותיות שתוכלו לראות את זה, והנה השתמשנו בנוסחה שכזאת. אני רוצה אופציה אחרת, אז אני יכול לפתוח פה, והפעם לא מתמטיקה, אותיות יווניות. כל האותיות האלה, אם אתם צריכים להשתמש, אפסילון וכדומה, וסימני דמות אותיות. אופרטורים, כל מיני אופרטורים לוגיים כאלה ואחרים. חיצים. יחסים שליליים, כל מיני מכיל, נכנס בתוך או לא נכנס, יש כאלה שאפילו בחיים לא ראיתי לכל מיני מטרות שאלך תדע. סוגי כתב, רואים כאן? כתב יד, כתב כזה, וגיאומטריה.
הנה, זוויות. אז כל הצורות האלה שירותכם, אתם לא יכולים להשתמש בזה כחלק מתא. כשאני בא לכאן, הוא לא זמין. האפשרות הזאת. הוא יוצא מזה, הוא עובר לצף. כשאני בוחר באחת הצורות, אתם רואים, הוא פתאום הופך להיות כאובייקט צף. זה לא כחלק מהאקסל, אבל כתיבת טקסט על גבי התאים שלכם.